אתה רואה היועצת המשפטית לממשלה, כגורם בעצם שהוא גורם שיפוטי הבכיר ביותר במדינה, אתה אומר, היא לוקחת צעד פוליטי בניסיון לדחוף את החרדים מחוץ לממשלה. אני רואה גורמים משפטיים, משפטנים, במקהלה אחת ברורה, שמים עוד מקל... כולל היועצת המשפטית לממשלה. אני אומר, תראה, אנחנו כמשרדי ממשלה עובדים על היועמ"שים שלנו. אני לא מדבר על שמות, אני מדבר על היועמ"שים שלנו במשרדים מול, יש להם משנים ויש יועמ"שית בסוף. המערכת הזאת מערימה קשיים על המשרדים הדתיים והחרדים, על חוקים דתיים וחרדים, מה שלא היה בעבר. ומה זה אומר? שאתם צריכים לפטר את היועצת המשפטית לממשלה? אומר לפיד, זו התוכניות של הממשלה הזאת. אלה התוכניות של הממשלה. אני לא יודע לפטר את היום. יש ראש ממשלה, הוא צריך להביא את זה. מה העמדה שלכם? בסוף צריכה שתהיה לכם. העמדה שלנו, שלצערנו רב, אנחנו רואים משפטנים רבים, שעושים הכל לתקוע מקלות בעבודת הממשלה. אבל אתה מדבר כאיש אופוזיציה, בסוף אתה אמור להיות הגורם השלטוני. אלא אם כן תגיד, אנחנו לא שולטים, והיועצת המשפטית לממשלה ושופטי הבג"ץ שולטים. אתה יודע מה? לפעמים כשאתה רואה איך הם מנהלים את הדיון, ואיך הם מנהלים אותנו עם מניעות משפטיות ואמירות, אתה אומר, בוא נה, יש פה אנשים שהשתלטו לך על הדיון.